יורדות הכי למטה, יד אל יד, שלום אומרות, ומוחאות למעלה, גבוה. ולהחביא מאחורי הגב. זה היה פשוט מצוין, אז בואו נעשה משהו קצת קשה. שימו לב, יד אל יד, שלום אומרות. אחת עולה למטה ושנייה יורדת למטה, והפוך. יד אל יד, שלום אומרות. ועכשיו מדגדגות, כולם מדגדגים את עצמנו, מדגדגים אחד את השני, את מי שלידינו, מדגדגים, הורים, ומאחורי הגב. זה היה פשוט מצוין, הוא אמר לכם שלום מההתחלה, כי זה תמיד לעניין, להתחיל כל דבר ולומר שלום. אז כל אחד אומר שלום למי שיושב בצד הזה שלו, וכל אחד אומר שלום למי שיושב בצד השני שלו, וכל אחד אומר שלום למי שיושב מאחוריו. מעולה, ומלפניו. יופי. אז עכשיו שאמרנו שלום כמו שצריך, אפשר להתחיל את המופע? אפשר? תודה רבה. אני רוצה להכיר לכם את החברה הכי טובה שלי, מלכת השטויות, הגברת עם הזנב והשפם. הכירו את הכלבה שלולית. בקלן כפיים. היי, שלום. כמה ילדים. אני כל כך מתרגשת. זה עושה לי לקשקש בזונות. נהדר. בעבר. באמת? שרון, תעשי לי טובה. טובה, כלבה טובה. איזה כלבה חמודה. טובה. אתם יודעים שאת הכלבה שלולית, שהיא הכלבה שלי, אני העלפתי, וכל מה שאני אומרת היא עושה. רוצים לראות? ככה. שלולית, את מוכנה? מצוין. אני אומרת עכשיו לשלולית, שלולית, שבי. מה את נותנת יד? יד. לא תני יד, אני אמרתי שבי, רק שנייה. יד. רגע, עכשיו זה יצליח, היא פשוט לא שמעה טוב. שלולית, יד. שלולית. כן. שלולית. ריכוז. כן. שבי. לשבת. כן. מה? לא לרקוד. לא לרקוד. יו, איזה מבולבלת הכלבה הזאת, לא. קצת. שלולית, את מעצבנת אותי. שימי לב, שלולית. כן. ארצה. ארצה. זהו, את זה היא יודעת, כי אנחנו עבדנו על ארצה המון זמן. מה את עושה? וואו, בורח לי. בגלל זה קראנו לשלולית, כי בכל מקום היא עושה פשוט שלוליות, ולא בסדר. שלולית, תהי כלבה טובה. נכון? עוד, כן. עוד. שלולית. עוד. כן, אבל תשים לב, שלולית. כן. תראי משקפי שמש. שלולית. כן. זה חייב לעבוד. כן. לא. אני עכשיו זורקת את העצם הזאת, ועכשיו זה חייב לעבוד. נכון שזה יעבוד? כן. מעולה. רציתי להגיד לכל הילדים שהגיעו עכשיו, אתם יכולים לשבת. יהיה לכם הרבה יותר נוח. וגם להורים. להשתמש בכוח המשיכה של כדור הארץ ופשוט לשבת. זה הכי פשוט. לקום זה יותר קשה. שלולית. כן. אני זורקת את העצם. כן. ואת מביאה לי אותה מיד לכאן. בחום הזה? שלולית! חם! די! אין לי כוח. שגה לגמרי הכלבה הזאת. מוכנים? כן. 3, 4, תביאי! באמת תביאי את זה. איך תביאי לי? שלולית! נו, אין לי כוח. אני לא מבינה מה קרה לכלבה הזאת. ראית את הכלבה הזאת? היא לא הבינה שום דבר ממה שאמרתי לה. היא לא עושה שום דבר. היא הולכת לאן שהיא רוצה. אני עובדת איתה על שבי ועל ארצה. אני באמת לא מבינה מה קרה לה היום. באמת אני לא מבינה. אוי, סליחה שאני יוצרת. אם אפשר לכבות טלפונים, פשוט זה מפריע למופע. שרון! לכבות את מה? זה הטאבלט שלי! יש לי שיחת וידאו! הלו? שרון, חברה שלי! זה דיק דיק דוג! מה נשמע? מה? אני כל כך מתגעגע! גם אני! ובא לי אותך לשגע! באמת? אני חוזר מארץ הדקדוגים! ברצינות? דקדקתי כבר את כולם! זה כיף! ובא לי לתת לך דקדוג גם! סתם! בקיצור, מה? תחכי לי קצת כי אני מגיע ממש עוד מעט! אין בעיה, נחכה. ביי חצוצית שלי! ביי. ביי בננה קטנה שלי! בננה? ביי אשכולית! ביי שקשוקית! מה? ביי ממטרה! מה? בקיצור, ביי חברה! ביי דיק דיק דוג!
או לקרוא לאחרים בשמות מצחיקים שלו, יש את השם הכי מצחיק בעולם. אתם יודעים איך קוראים לו? איך קוראים לו? אז בואו נגיד את השם שלו ביחד. מוכנים? 3, 4 ו... יש לו שם מצחיק מאוד. את יודעת שלולית? שם מדגדג כזה. ברור, כשהוא יבוא, אני אכיר לך אותו, והוא ידגדג אותה. יאו, אני כל כך מתרגשת. אולי זה הוא! אני אפתח. אולי זה דיג דיג דוג. איזה כיף. היי, רז רז! היי, טוב שבאת. הילדים כבר כאן, ועוד מעט יגיע דיג דיג דוג. היי, יש לי עוד חברים פה. יש לי חבר בירושלים, יש לי חברה בתל-אביב, יש לי חברים בראש העין וגם בגשר הזיו. כולם! אצא לי לטייל על כל ארץ ישראל, במקביל ובתרמילים, וברוב היום בוודאי אמצא מקום אצל החברים שלי. אצא לי לטייל על כל ארץ ישראל, במקביל ובתרמילים, וברוב היום בוודאי אמצא מקום אצל החברים שלי. וואו! אתם יודעים, יש לי 2 חברים מקסימים. שירו איתי, גם אתם ההורים. 2 חברים הלכו בדרך, בים בום, אחד קיבל מכה בברך, בים בום, אחד קיבל מכה בברך, בים בום, לא בדיוק אבל בערך, בים בום. אמר חברו, לא נורא חבר, ישנן צרות גדולות יותר. אמר חברו, לא נורא חבר, ישנן צרות גדולות יותר. אצלנו בחצר, כולם נפגשים להגיד שלום. אצלנו בחצר, בצל עצי הזית, באים בדרך כלל המון אורחים לקיץ. לכל אחד מהם שפה משלו, ודרך משלו להגיד שלום. לכל אחד מהם שפה משלו, ודרך משלו להגיד שלום. בן מאיטליה אומר ג'וטו, בת מצרפת אומרת בונז'ור, כאן מיפן אומר אוהיו כשהוא בא לביקור, קאי מהוואי אומר אלוהה, טניה מבריטניה אומרת הלו. כל מי שבא אלינו הביתה יש לו שפה משלו. אז בואו נמחא מחיאות כפיים גדולות לכל החברים שבדרך. יאללה, מסירה! ספרו אותו כוח! איזה כיף איתכם! מצוין! יש לי חבר חום כמו שוקולד, כשאני עצובה הוא תמיד כזה נחמד. נכון שהוא ממני לגמרי אחר, אך על כזה חבר איך אפשר לוותר.